ויאמר הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. ולצערי אני אומר לכם את זה, יש הרבה עשיוים בדור שלנו. יש הרבה עשיוים. לא עשיו אחד, יש הרבה עשיוים. מי זה העשיוים של הדור שלנו? הם העשיוים האלה שעליהם נאמר, והידיים ידי עשיו. כותבים לך תגובות, עברייני מקלדת, עומדים מאחורי מקלדת וכותבים, מכפישים, כותבים, מוציאים, כותבים, גומרים אנשים. אומר אלה בדור שלנו, למה כתוב הידיים ידי עשיו? היום הפושעים הכי גדולים זה אלה שיושבים מקלדת עם טלפון, מגיבים, כותבים, מכפישים, מסיתים. יש להם מטרה אחת, לעשות רע לאחרים. מי זה היה עשיו? איש צייד. איך הוא היה צד? בפה. אז למה דווקא הידיים ידי עשיו? היית אומר כל עשיו, היית אומר על עשיו כל. למה על יעקב כל? כי יעקב היה מחמיא. יעקב היה מפרגן. יעקב היה מטיב. יעקב היה מברך. יעקב היה רואה בעין טובה. יעקב היה מרחם. איך? עם הקול שלו. עם הלב שלו. פה כל מוס הלב. אל דבר עליו. לא הוא בסדר. לא הוא בסדר, הוא אל דבר עליו. מי זה היה עשיו? צייד. איש צייד בפיו. אז למה הכל כל יעקב וידיים ידי עשיו? כי בשביל להיות עשיו לא צריך סכין. בשביל להיות עשיו צריך מקלדת. צריך מקשים. צריך לכתוב על אחרים. לא, אתה בבית, לא יודעים מי אתה. אתה בשם גלוי, בדוי. ואחד קורא את זה ווואו. וואו, מה זה נכון? אימאלה. וככה גמרת לבן אדם את החיים. למה עשיו נקרא הרשע? למה עשיו הרשע? כי אין יותר רשע ממי שצד אנשים. מי שמכפיש בני אדם. אין יותר רשע ממנו.